מתנתקים. מתעוררים לאט. קודם כל אני מוודא שהאחיינים שלי מגיעים. מתעוררת מוקדם. מתחברים לעצמנו. איזושהי פאוזה, איזושהי הפוגה מהשגרה. להיות עם הילדים, עם המשפחה. השקט כזה. הבית מתמלא. להיות בבית, קודם כל. שנת צהריים, אני חושב שזה, אם אני רוצה לסכם את זה. מועדים לוח ויותר מתרכזים בלהיות. מבחינתי שבת אנפלאגד זה אחד האתגרים הכי גדולים שיכולים להיות היום. זה להתחבר. שבת שמדברת לכולם. מי זה אומר ניתוק? האנפלאגד בשבילי זה הזדמנות. מבחינתי זה השקט. הזדמנות לעשות משהו אחר. אתה ועצמך ומה שאתה רוצה הכי קרוב. כל אחד והשבת שלו. להתנתק מהמסכים, לבוא ולהתרכז רגע במציאות ולעשות את הדברים הפשוטים. נראה לך הגיוני שעובד חילוני שרוצה לא לעבוד בשבת, אז המעביד יהיה רשאי לפטר אותו? מה זה הדבר הזה? תראו, הוא לוקח את שיר השבת, הוא הולך לעשות אותו מעין מניפסט. אם נצליח לייצר פה אלטרנטיבות לשבת קהילתית אחרת. בהחלט הייתי רוצה לקבל כלים. הרעיון הוא בעצם לקבל פה עוד כלים. ורעיונות. להיות בתוך הדבר הזה שנקרא אנפלאג. דרכים אחרות. איך להנגיש את השבת לכולם. מה מייצר את הקהילות השונות באזורים שונים בארץ. ליצור שיח אחר, לפתח את זה כאן בהכשרה הזו ובמפגשים האלה, אני חושב שיצאנו ושכרנו בידינו. אנחנו כאן בשביל לחלוק את הביחד, לקבל את כולם. לראות מה קורה במקומות אחרים. להפוך לבין רשת כזאת. אני באתי פתוחה לשמוע, ואני אתאמץ להקשיב גם לדברים שלא נוח לי לשמוע. אין לי ציפייה לא לשמוע משהו. לא נראה לי גם שאני אשמע, כן? נראה לי שזו תוכנית מאוד חיובית. זו פלטפורמה מאוד טובה לאחד אותם לתוך קהילה שגם משמיעה את הרצונות שלהם. שבת הולכת עם כבוד האדם. הדברים שקשורים למשפחה שלנו, המורחבת והגרעינית, בואו נראה איך אנחנו שם עושים את האנרגיה, לעודד אנשים למה שנקרא שזה נושא לו להתנתק, זה אחד הדברים החשובים שאפשר לעשות. בן אדם צריך לנפוש והוא צריך איזון והוא צריך תחביבים, ואז אנחנו רוצים ממנו הרבה יותר. שעה אחת ישיבה פחות ביום, שווה שעתיים בשבוע אחרי דקות. כדאי להם להצטרף לכל דבר שנעשה, כי זה בטח יהיה דבר טוב. אני חושב שהמסר הוא שיש אלטרנטיבה. השבת היא שבת של כולנו. לקיים שבת קצת יותר מיוחדת ממה שרובנו עושים היום. אני רוצה להזמין אותם לבוא ולהראות לנו את השבת שלהם וביחד. כולנו צריכים לכבד אחד את השני ואת השבת של כל אחד. הייתה הפתיחה נהדרת ואני מאחלת שהיא תהיה ככה גם להמשך.